הספקתם עכשיו לעשות בחוץ לארץ? הקמתם עמותה, לא? עמותה בארצות הברית וגם כן בקנדה. וכחול ולבן, אתה רואה ב... אני רואה את זה בצבע בשחור לבן, אבל אני עובר על כל אחד. כן, כחול לבן, אלה הספרים שלי על בגין. רציתי לשאול אותך משהו, הספר של נט טמקו על בגין. כן. תרגמו אותו לעברית? לא יודע. לא, אני לא חושב. נסענו לוושינגטון. זה שלום. כן. על השלום. תולשת המפורסמת, ועוד כמה תמונות של הארי הורוויץ. מראיינים ראיון שלישי את מר הארי הורוויץ, שהיה יועצו של מר מנחם בגין לענייני הסברה ויועץ לענייני תפוצות. והיום ה-16 לנובמבר 1993, במסגרת פרויקט ההנצחה למנחם בגין. והנושא שהייתי רוצה להתחיל בו היום זה נושא שלמעשה התחלנו בו כבר בפעם שעברה, והוא פעילותו של בגין להצלת יהודים מארצות מצוקה. אנחנו דיברנו על הפעילות שלו למען יהודי רוסיה, ועכשיו הייתי רוצה לשאול אותך על הפעילות שלו למען קהילה אחרת שדווקא אחריו עלתה לכותרות, אבל המבצע הזה התחיל בזמנו, והכוונה היא לפעילות למען הצלת יהודי אתיופיה. איך הוא היה מעורב בזה? זה ברור שכל הפעולה באתיופיה התחילה על הוראה של מנחם בגין. שהוא נכנס לתפקיד כי ראש הממשלה הוא בימים הראשונים ביקש מהרבנות לבדוק את המצב של יהודי אתיופיה ומה שיותר מהר, ושהם חזרו ואמרו שאין ספק שהם יהודים, אז הוא ביקש מהסוכנות והראש מחלקת עלייה בסוכנות רפאל קוטלוויץ לעשות כל המאמצים כדי להביא את היהודים מאתיופיה. בהתחלה זאת הייתה פעולה חשאית, סודית, והוא בגין לא יכול לדבר על זה. העם היהודי בתפוצות היו כל מיני בודדים וארגונים שהיו פעילים בעניין של יהודי אתיופיה. אני הייתי יחד איתו בכנס הכי גדול של הקהילה היהודית בצפון אמריקה, ה-GA קוראים את זה. זה היה בדטרויט. אז לחצו על בגין והקיפו אותו, למה אתה לא עושה דברים כדי להציל את היהודים מאתיופיה, והוא לא יכול להגיד מילה. הוא רק ביקש מהם לסמוך עליו. תן לנו את הזמן ואתם תשמעו כל מיני בשורות. אני לא יכול לדבר על זה. ואני לא רוצה לדבר על זה. והיו אלה שקיבלו את זה ואלה שלא קיבלו את זה. עכשיו אני ראיתי מכתב מאחד מאלה שלא קיבלו את זה, שהוא התנצל, שהוא ידע, עכשיו הוא יודע מה עשה בגין וכולו. אני הייתי בהלוויה של קוטלוויץ, זיכרונו לברכה, ושם נעם הרב הראשי גורן, והוא אמר אז שאם היו אנשים שהם האחראים על הצלה של יהודי אתיופיה, זה היה בגין וקוטלוויץ. והשבוע אני קיבלתי מכתב מהיושב ראש של מחלקת העלייה בסוכנות, תשובה לבקשה שלי והמלצה שלי, הסוכנות החליטה בגלל זה עכשיו לתת את שם של קוטלוויץ מכון או מרכז קליטה של עולי אתיופיה בנתניה.
על כמה אנשים היה מדובר? היה מדובר אז במספר רב של אנשים, זה לא הייתה פעילות הצלה רחבה, אלא רק בודדים שהצליחו לברוח מאריתריאה, להגיע לחוף הים, ואז ספינות של חיל הים לקחו אותם. בהתחלה זה היה ככה, אבל אחרי זה כבר התחילו לדבר על אלפים ועל עשרות אלפים. ועדיין לא הגיעו לפני המבצעים הגדולים. המבצע הראשונה הייתה בדרך סודן, וזה היה מאוד מסוכן. בגין דיבר עם כל האנשים שהיו אחראים על הפעולה כל הזמן, והוא כתב פעם מכתב למנגיסטו עם בקשה שהוא יעשה את הכל כדי לתת ליהודים לצאת הביתה, ואני הייתי קצת קשור למכתב הזה, ואפילו המכתב הזה הוא לא יכול לתת לאנשים שביקשו לדעת מה הוא עושה למען יהודי אתיופיה, והוא אמר כמה פעמים אפילו בכנסת שהוא לא יגיד מילה, שפה שלו סגורה שהוא לא יגיד מילה עד שכל הפעולה תגמור בהצלחה וסופית. והוא היה אחרי זה, שהוא כבר היה בבית ואנחנו היינו אצלו כמעט כל שבוע ודיברנו על כל מיני נושאים, הוא היה מאוד גאה ומאוד מאוד מרוצה מכל כל התקופות אחרי זה שהגיעו המונים מאתיופיה. והוא קיבל ברכות מהם, והוא קיבל מתנות מהם, והוא היה מאוד שמח, והם באמת חשבו שהוא היה משהו מיוחד ושהוא נפטר. האתיופים, הנציגים של האתיופים, יהודי אתיופיה, אמרו דברים מאוד יפים, שהוא היה היחידי שחשב עליהם, עבד בשביליהם, שעשה כל המאמצים בשביליהם, ויש קשר כזה. אז כמו בן גוריון למשל היה קשור לעלייה מהתימנים, זה בגין עם האתיופים. עכשיו רציתי להתייחס לשכבות מצוקה אחרות שהוא טיפל בהם, והוא גם התחיל במבצע הגדול לשיקום שלהם. אני מדברת על מבצע שיקום השכונות. כל המודעות החברתית שלו בעצם זה היה חלק מהמהפך החברתי, הפעולה שצריכה להיות למען השכבות במצוקה, בעיקר למען עדות המזרח שנתונות במצוקה. הוא היה מודע לזה מלכתחילה, ומה היו התוכניות שלו כדי לפתור את המצוקה הזו? לפני הבחירות, במאי 77, היה בינואר, אני חושב, ועידה של תנועת החירות. אולי אפילו זה כבר היה ליכוד. ואני הייתי שם ושמעתי הנאום שלו, היו על הבמה אז הנשיא והשרים של הממשלה של המערך, עבודה. ובאמצע הנאום הוא דיבר על המצב של 300-400 יהודים שגרים במצבים גרועים מאוד. 300,000, סליחה. גרועים מאוד. והוא אמר, אתם בכל זאת סוציאליסטים, איך אתם יכולים ככה לשלוט במדינה שיש כל כך הרבה יהודים שגרים ככה במדינה שלנו? כן. הוא אמר שאנחנו נבוא לשלטון, אנחנו נעשה כל מאמץ כדי להעלות את החיים, את המצב של חיים של אחינו בכל המקומות האלה. והוא נכנס לתפקיד בערב, אני חושב, ב-21 ביוני 77. שבוע אחרי זה, או כמה ימים אחרי זה, הייתה ישיבה של עצרת הסוכנות. אנחנו, אשתי ואני, היינו שם. כן, כדי לעבוד זה גם במצלמה? כן, זה היה אחרי הנאום שלו.
זה היה אחרי הנאום שלו. ובנאום הזה הוא פתח את המבצע למען שיקום השכונות. מה הייתה התוכנית הקונקרטית? זה היה מאוד מעניין. הוא אמר, הוא ביקש מהיהודים, מהעם היהודי, שהיו שם בוועידה כזאת, לתרום 100 מיליון דולר לשיקום השכונות. ואיתו היה יהודי מז'נב, ניסים גאון, שהוא גם כן, הייתה שם איזו מסיבה בשבילו, ושם כבר בגין דיבר על צורך לעשות מאמצים בשביל היהודים במקומות האלה של השכונות. אז, והוא אמר, אם אתם יביאו לנו 100 מיליון דולר, הממשלה תוסף עוד 100 מיליון דולר. וכאן גם היה עוד חידוש, כי בעצם תראה, תרומות של יהודים היו מאז הקמת המדינה בצורת המקבית, וגם השתמשו בזה הרי לשיכון העולים וכל הדברים האלה. אבל אני הבנתי שמה שמיוחד בעניין הזה, זה כאילו הקשר הישיר של כל קהילה למפעל מסוים. זה היה אחרי זה. בהתחלה... זה הייחוד של המפעל הזה. התרומה הישירה. בהתחלה היו אלה שאמרו, אנחנו לא נקבל את הכסף, זה מבצע נוספת, יש לנו המקבית, אבל התוצאות היו אלה שזה עבר כל התקוות שלו. כל התקוות, אני חושב בסוף זה עלה מאות מיליונים, מאות מיליונים בדולרים, לא רק המאה של היהודים והמאה של הממשלה. ואחרי כמה שנים התחיל התהליך של איחוד של קהילות ויישובים. הגה ישיר של תרומה ישירה. תרומה ישירה בין קהילות יהודיות, למשל אנגליה עם אשקלון, דרום אפריקה עם בוכריה פה בירושלים וכולו, וזה היה דבר חשוב מאוד. ומה היו המוסדות המיוחדים שהוקמו בארץ למבצע הזה של שיקום השכונות? קודם כל הייתה מחלקה מיוחדת של הממשלה. בראש היה בהתחלה ידין, יגאל ידין, ואחר כך שרים אחרים, והיה להם מנגנון לא כל כך גדול, ובכל מקום היו אנשים שעבדו בשטח זה, אבל זה היה עם הרבה שכל. אשתי ואני ביקרתי בכל מיני מקומות פעם, לפני נסיעה לארצות הברית וקנדה, כי אני רציתי לדבר על המצב בשכונות. אז ראיתי, הם אמרו לנו שהם הכניסו את האנשים מהמקום להמנהלה של התוכנית. ואני תמיד אומר ששיקום השכונות הייתה רבולוציה, זה לטובות כמעט 500,000 יהודים בארץ. זה לא רק בניינים, מה הם עשו? הם לקחו את הדירה של שני חדרים ועשו משתי דירות אחד, ועברו משפחה אחת לבניין אחר. זה לא היה פשוט, כי כל דייר בבניין היה צריך לחתום על טופס שהוא מסכים לעשות את השיקום בבניין הזה, ועשו בנוגנים כל הטיפוח הסביבתי, גם הצורה של הבניינים, כדי להעלות לא רק את החדר אבל הסביבה. והוא אמר תמיד, בגין, אני רוצה שהילדה שהולכת עם בחור לעיר, לקפה, לבית קולנוע, יכולה לחזור לאזור יפה, נהדר, שטוב למשפחה לחיות שם. הוא בא גם לראות את הביצוע בשטח? כן, הוא היה כמה פעמים בכל מיני מקומות, וקיבלו אותו עם אהבה והתלהבות, כמו הגיע לו. ואחרי זה
היה פה איזה מכון מחקר בירושלים, אני חושב שדוד אליעזר אלעזר היה בראש, ואחרי כל מיני בדיקות הם אמרו שהתוכנית שיקום השכונות של ישראל הוא, אני אגיד את זה באנגלית, the best and most successful urban renewal program in the world. מחמאה גדולה. זה משהו. בוודאי. ואת ההצלחה רואים עד היום, כמובן. עד היום. משם כבר גדלו כל מיני אנשים, יושבים בכנסת, במוסדות, בעיריות, וכל מיני דברים. זה באמת הייתה רבולוציה. וגם לטפח את החינוך ומנהיגות מקומית ומעמד האישה, כל מה שקשור בזה, חוץ מהשיקום הפיזי של הכל עם החיים. זה היה משהו בלתי רגיל שהוא עשה. שהצליח מאוד. עכשיו רציתי לעבור לנושא אחר שאולי נגענו בו קצת, על בגין כאיש משפחה, בגין כאדם. שוב, אתה היית קרוב אליו עשרות שנים, קרוב מאוד. איך היית יכול לתאר אותו מהפן הזה של האישיות שלו? הוא היה איש משפחה, איש של המשפחה שלו. הוא היה, הקשרים בינו וגברת בגין, עליזה, אלינקה, איך הוא קרא אותה. הם עברו דרך ארוכה מאוד ביחד, דרך ייסורים ארוכה. זה היה משהו בלתי רגיל. איך היה באמת יחסו אליה וכמה היא תמכה בו? היא הייתה, הוא לא יכול ללכת צד בלעדה. היא הייתה אחראית על כל הדברים הפרקטיים במשפחה. תראי מה קורה עם בן אדם כזה. במשך הרבה שנים הבן אדם הזה לא נכנס לחנות. ישב בבית, כשישב במחבוא. לקנות משהו. עיתונים הביאו לו. סיגריות הביאו לו, אוטובוס לפעמים בהתחלה הוא נסע עם אוטובוס עם מישהו ששילם. הוא בא בסוף חודש עם הצ'ק מהכנסת ונתן את הצ'ק לאשתו וזהו. הוא רק רצה כמה כסף בכיס פה למעלה של הבגד שלו כדי לתת טיפים. זה היה משהו שהוא ראה איזה מלצר או מלצרית שנתן לו תה או קפה או ארוחת צהריים, הוא היה צריך לתת להם טיפ. מי שהוא משרת, הוא צריך, ואני פעם הזמנתי מר בגין וגברת ועוד כמה אנשים לארוחת ערב, ובסוף הוא אמר לי, תן להם טיפ יפה, בבקשה. כן. אבל אליזה לא רק ניהלה את העניינים השוטפים של הבית, היא גם תמכה בו בתקופות חולשה, נכון? נכון, תמיד. מאוד. כשהוא רצה לפרוש או כשהוא נכון. היה בתקופות כאלה של דאון, של ירידה, היא תמיד היה חזקה אותו, כן. על כן. ידו, והיא שמרה עליו, לא נתנו לכל מיני אנשים ונודניקים להיכנס, והיא הייתה חזקה על ידו. כל התקופה מההתחלה עד הסוף, בגלל זה שהיא נפטרה, זאת הייתה מכה בשבילו. פתאום נשאר לבד. לבד? כן. פתאום. וכן, גם כן, הילדים, הוא אהב את הילדים שלו מאוד מאוד מאוד, והוא היה מאוד גאה על ההצלחות שלהם ומה הם עשו, ואחרי זה הנכדים. אנחנו היינו, והוא התחיל לדבר על הילדים והנכדים ומה הוא עושה והיא עשת, והוא ידע את הכל והוא קרא אותם, והם היו ביחד למשל בחג הפסח, ראש השנה, כולם היו יחד בבית עד הסוף. וההופעה האחרונה שלו הייתה בחתונה של נרדה. עכשיו, היחס לחברים, היו החברים הוותיקים מהאצ"ל, משפחת האצ"ל, כן. שבעצם שמרו על הנאמנות שלהם עד הסוף, אבל מצד שני,
כשבגין הגיע לשלטון, למעשה הוא לא שילב אותם במנגנון הממשלתי. לא, זאת הייתה שאלה. אז הייתה איזה טינה מבחינה זאת? זאת הייתה איזה שאלה. בשבילו, בשביל הידידים, היו ידידים וחיילי אצ"ל שחשבו שהגיע הזמן של התנועה שהיא תכנסה לשלטון, שיהיו הרבה תפקידים בממשלה, בתוך הממשלה, סביב הממשלה, חוץ לארץ. והיו אנשים עם הרבה ניסיון ויכולת. אבל בצד השני היה בגין, שהוא שמח על כל בן אדם. היו פקידים במשרד ראש הממשלה, מוותיקים, אז הוא אמר, הם פקידים טובים, אני לא יכול לפטר אותם. וגם את כל השגרירים הוא השאיר. ושגרירים. אז, ושהוא בא, אני זוכר את הסיפור, הוא בא לבית ז'בוטינסקי לפני ראש השנה הראשון שהוא היה ראש הממשלה, זה היה ב-77, שם להרים כוסית לפני החג, אז הוא אמר, באנו כדי לשרת ולא לטוריפ, to serve and not to reap. וזה יפה, היה יפה מאוד, אבל אלה שחיכו למשהו חשבו שזה לא מתאים בשבילהם. אז היו לא הרבה, אבל כמה אנשים שהיו עצובים מהמצב. בעיקר על המינויים שלו, על דיין. דיין זה היה משהו מיוחד, הוא חשב שלמען המדינה, ההופעה של המדינה בחוץ, השם של דיין יכול לתרום, להיות חיובי, והוא לקח על עצמו את האחריות, וזה לא כי הידידים שלו לא קיבלו את זה כל כך טוב, אבל הוא עשה את זה, אולי הוא צדק, אולי לא. הוא אמר פעם שהוא צריך, המדינה צריכה שר החוץ עם שם מפורסם שכל שר חוץ במדינה אחרת. כשהוא ישמע שצריך להגיע שר החוץ מישראל, זה יהיה בשבילו משהו כמו, הוא אפילו אמר, הוא קם ואמר שהוא יקום הבן אדם והוא יסדר את הבגדים שלו כדי לקבל את השר החוץ. ואחרי זה, אחרי כמה שנים, היו לא בעיות עם דיין. בוודאי, בגלל זה הוא גם התפטר אחר כך מהממשלה. כן. עכשיו, היחס שלו ליריבים פוליטיים. קודם כל, היריבות העצומה עם בן גוריון. אני קראתי כמה מהדברים שבן גוריון אמר עליו בכנסת, והם דברים קשים וחריפים מאוד, והוויכוחים ביניהם ידועים. בכל אופן, הייתה איזושהי הערצה מצד בגין לדמות הזאת, למרות הכל. בהתחלה זה היה מאוד חריף, משני צדדים. כן. מאוד מאוד. מימי אצ"ל, ימי הסזון, והאלטלנה, וכל הדברים הגרועים האלה, זה היה חריף מאוד. משני צדדים. אחרי זה שהוא היה ראש אופוזיציה, בן גוריון ראש ממשלה, ובן גוריון המשיך עם המאבק נגד בגין, ולא קרא לו בשם. בכנסת, האיש יושב על יד בדר. על יד בדר, וככה. אבל אחרי זה, לאט לאט לאט, עם הגיל, עם כל מיני דברים אחרים, ועכשיו אנחנו שומעים מהמנהיגים של מפלגת מערך, עבודה, שבגין תרם הרבה לדמוקרטיה במדינה. טוב, בעצם זה שהוא מיסד בעצם את האופוזיציה האחראית. נכון. אחרי כמה שנים זה ירד, המאבק הזה בין... השיא היה שהוא הציע ב-67 את התפקיד של ראש ממשלה לבן גוריון. ואני אז הייתי עוד בדרום אפריקה, ובן גוריון בא לביקור בדרום אפריקה
69. קורד יחידי שלו לדרום אפריקה, הוא כבר היה... כבר לא היה בשלטון, כן. אז הוא בא לקבוצה קטנה של רוויזיוניסטים, ידידי בגין, והוא אמר כמה מילים על העבר, ואחר כך הוא אמר, אתה יודע? הוא אמר למישהו שאשתי חושבת שהוא בן אדם נחמד מאוד. אני גם כן חושב, אתם זוכרים, הוא בא אליי כדי להציע שאני אחזור לממשלה ב-67. כן, זה ידוע. אז השפיע עליו שבגין בכל זאת, כל ההבדלים, בא לבן גוריון כדי להכניס אותו עוד הפעם למנהיגות של המדינה. כן, אמרו גם שבן גוריון אמר ב-67 שאם הוא היה יודע אז על בגין מה שהוא יודע עכשיו, אולי לא הייתה קורית כל הפרשה. כן, אלטלנה וכל מיני דברים, הוא גם כן, לא רק בן גוריון, אחרים גם כן אמרו שזה היו אנשים שם בתוך שאמרו לבן גוריון ואחרים שקר על כל הנושא של אלטלנה. שיתרו אותו, כן. נושא אחד שאמרת לי שאתה רוצה לדבר עליו זה יחסו של בגין לדת. הרי ידוע שהוא בא מבית דתי והחינוך שלו היה דתי אמיתי. כך גם הנטייה שלו לקבל את כל הסמלים הדתיים והקרבה שלו אפילו למפלגות הדתיות ועצם השיתוף שלו השיתוף שלהן בממשלה שלו. מה אתה יכול להגיד על היחס שלו לדת? טוב, הוא לא היה איש חרדי והוא לא היה איש מאוד אורתודוקסי. הוא היה מסורתי. הוא בחיים שלו אישית הוא היה מאוד מסורתי, עם כל הדברים, למשל, הוא אמר את זה ברעיון בטלוויזיה, שהוא היה אז, הוא היה מעשן הרבה. אני אפסיק בערב שבת. והוא גם לא היה נוסע בשבת? לא נוסע בשבת. בימים הראשונים של המדינה היה סגנון כזה, הייתה סגנון כזה של אסיפות ביום שבת ב-11 בבוקר. אז הוא היה הולך ברגל מהבית למוגרבי, מהבית לאולם אחר, אולם, כדי לנעום, להופיע, הוא לא היה נוסע. אחרי שבת, כן. אנשים, למשל, באו אורחים לבית מוצאי שבת, כמעט כל מוצאי שבת, וביקשו שהוא יחתום על תמונה, על ספר, על פתק, הוא אמר אחרי שבת. לא עכשיו, לא עכשיו. העמדה שלו לגבי רבנים ואנשי דת היה תמיד עם כבוד, עם ערכה, ואני ראיתי משהו שאני רוצה לספר. אולי את תשמע אותו סיפור מנתן סילבה. את יודעת שהיה לו אהבה, ערכה לרב אריה לוין. משהו מיוחדת. וכשנפטר רב אריה, המשיכו הבנים ואחרים עם הישיבה שלו הקטנה. וכמו תמיד, כל הישיבות האלה היו להם בעיות כספיות. ובאו בגין ודיברו איתו על המצב, ופעם הוא נסע, לפני שהוא היה ראש הממשלה, לקנדה, למען הבונדס, והוא ישב על השולחן עם המנהיגים אחרי נאום גדול, והערב היה מאוד מוצלח, ופתאום שאל לו את היושב ראש או מישהו מהמנהיגים, מר בגין, מה אנחנו יכולים לעשות בשבילך אישית? אמר,
אישית בשבילי שום דבר. בכל זאת, אולי יש משהו שאנחנו יכולים לעשות, לעזור. אז הוא אמר, כן, יש לי בקשה עליכם. אני רוצה לעזור את הישיבה של רב אריה לוי. והוא סיפר להם את הסיפור, מי היה רב אריה וכולו. אז שאל היהודי הזה, כמה אתה צריך? אז הוא אמר, אם אני זוכר באמת, בדיוק, 70 אלף דולר, אז. זה היה בערך ב-76 או משהו כזה. אז אמרו, אנחנו נטפל בזה. ואחרי זמן קצר הם הקימו איזה קרן של ה-70 אלף דולר, והריבית של ה-70 אלף דולר, אז זה היה בערך 10,000 דולר לשנה. וכנראה זה היה מספיק כדי לעזור את הישיבה. אז פה הייתה איזה ועדה קטנה, טפל בזה, והם השליחו את הסכום, ואני הייתי אז בביקור בארץ, באתי לבקר את מר בגין, והוא אמר, תבוא איתי. יש לנו הבוקר איזה טקס קטן בישיבה על שם רב אריה. נכנסתי לרכב ונסענו למאה השערים. שם כבר חיכו כמה אנשים, נציגים של קהילת יהודית קנדה, כולל סילבר ואחרים. והגענו לישיבה, והוא נכנס לחדר איפה למדו הבחורים. וזה היה ערב חג הפסח. והוא אמר, תסלחו לי, אסור להפריע תלמיד שהוא לומד בתורה. אבל אני רק רוצה חצי דקה כדי להגיד להם שהיום פיתרנו את הבעיות של הישיבה, יש לי בשורה טובה, ואתם יכולים להמשיך לעמוד פה, ואני מאחל לכולם חג שמח וכולם. יצאנו מהחדר, זה היה חצי דקה. אני מצטער שאני מפריע לכם. יצאנו מהחדר ונכנסנו לחדר הקטן של רב אריה, שהיה החדר שלו. ושם היו הבנים ואחרים, מורים, ו... שיתו לחיים על הדבר הגדול שהוא עשה בשבילהם. ופתאום, כשהוא התחיל לצאת, בא הבן של רב אריה ונתן לו, הוא הלך לארון הקטן שהיה בחדר של רב אריה, פתח אותו ויצא עם ספר קטן. ונתן את זה למרבה. וכשחזרנו ברכב, הוא הסתכל על הספר וראה שזה ספר תהילים של רב אריה. ובעמוד ראשון היה כתוב בכתב, זה היה משהו מיוחד של רב אריה, הכתב יד. השמות של העולי גרדום. שהוא היה איתם עד הדקה האחרונה. כשבגין ראה את זה, הוא התחיל לפחות ברכב. בוודאי. זה היה סיפור מאוד יפה מאוד. והיה לו קשרים טובים, אנחנו שומעים את זה עד היום, עם המנהיגים של מבדל, עם המנהיגים של אגודה אפילו. כן, בעצם היותו יהודי מסורתי, יהודי כזה של בית אבא, זה היה אחד הדברים הראשונים שעזרו קצת לשבור את הקרח עם יהדות ארצות הברית. כן, שם יש לו ידידים. עכשיו אני עובד, איך את יודעת, למען המורשת מנחם בגין. כן, הקמת המוסד הזה. כן, ובין הקהילה הדתית שם יש... אהבה, ממש אהבה לבית. רגע, פטריק.
כאן מסיים את הרעיון עם הרי הורוביץ, תודה רבה לך והצלחה בהקמת מורשת מנחם בגין, תודה רבה. קרטר היה בארץ, אז את זוכרת שהיו, זה היה קשה מאוד. בוודאי, היו חילוקי דעות קשים ביניהם. כן, והוא רצה לעזוב, הוא אמר שהוא עזב לפני בוקר וכולו, ואחרי זה הוא חזר והוא דיבר עם בגין עוד הפעם והייתה איזו פגישה ובסוף הוא נסע לקהיר כדי לפגש את סאדאת בשדה תעופה. ובגין היה בבית ואני לא זוכר למה אנחנו שנינו היו בבית איתו לבד. גברת בגין הייתה באיזו מסיבה בחוץ והיו רק האנשי ביטחון ואנחנו, ופתאום היה צלצול בטלפון ובגין אמר, פרידה לאיך היא קרא אותה, תקבל את השיחה הזאת. אז היא הלכה למטבח, שם היה הטלפון, וקרטר היה בטלפון. והיא אמרה, it's President Carter for you. אז הוא הלך וקרטר אמר לו, Mr. Prime Minister, we have settled the outstanding issues and we have the agreement. וכך נסללה דרך להסכם. אז הוא גמר את השיחה ואני ראיתי שקצת הוא התחיל לבכות והוא אמר, אני מקווה שיהיה לנו שלום. זה סיפור יפה מאוד. אז יש לך חלק בסיפור הזה. בסדר.